אנחנו היום הולכים לשבורת בני ציון. שתי מטרות. אחד, אני רוצה ללמד אתכם על השבורה ולמה היא כל כך מיוחדת. והדבר השני, אנחנו עושים מה שנקרא מעבדת שדה. ראיתי צמחים וניסיתי לראות חיות ובעלי חיים עם זכוכית מגדלת על האדמה, ולמדתי המון וראיתי המון צמחים חדשים שבכלל לא הכרתי, וזה היה מאוד מעניין ולמדתי המון מהטיול הזה. היה לי מאוד כיף, למדתי הרבה מאוד דברים חדשים, ראיתי המון פרחים שלא הכרתי ולמדתי המון על השמורה. לא ידעתי שיש מגוון מינים כזה גדול לא ידעתי עד כמה השמורה הזאת מפותחת. לא ידעתי בכלל שיש כאן שתי אדמות, את החמרה ואת הבוקר. שמתי לב כמה צמחים וחיות יכולים לחיות על ממש פיסות אדמה ממש קטנה. לא ידעתי שהם עושים ניסויים בשמורה על איך להיפטר ממינים פולשים, ושכן חשבו על זה לפנינו. ושהם רוצים לעשות ניסויים ולא להגביר ישר ולהרוס את חצי מהצמחייה כאן.